בסייעת הדישה אנחנו ממשיכים ביחוד כיבוד הורים ואז זה הדרך. אז דבר ראשון, אם ההורים חולים, כן, לעילוי נשמת מזל בת בתיה ואליזה בת מזל ורחל בת זקיה ולרפואת רונית בת הדסה אסתר ומיכאל בן וקטור אבישעיהו. טוב, בחור שהתחתן וההורים שלו סקנים ורוצה להביא אותם לביתו לטפל במסירות נפש, אז קודם כל שידע זה מצווה גדולה. אם האישה מסכימה, אם האישה מסכימה יש לה שכר גבוה מאוד עד מאוד, אין לשער ונתאר לפום צערה אגרה. אבל אם היא אומרת לה, שמע, זה מפריע לי וזה מפריע באמת לשלום בית, אין לו להכניס אותם לבית. כמובן צריך לעשות שאלת חכם לכל דבר. אם הוא לא מצליח לשכנע אותה, מותר לו לשים אותם בשם, במושב סקנים. חולי דמנציה, או הורים שהשתגעו וכולי, מותר לשים אותם במושב סקנים, או לדלוג להם כמובן למטב או מטבית שיטפלו בהם. כמובן כל דבר לעשות שאלת חכם, זה הכי חשוב. אישה נשואה פטורה מלהאכיל ולהשקות ולשרת את אביה ואת אמה, מאחר והיא חייבת לעשות, כן, הוא חייבת לעשות את המוטל עליה בבית של בעלה. ואם תזניח את הבית שלה ואת הילדים שלה, יגרום הדבר למחלוקת, יכול להיות שהבעל יכעס, וראינו הרבה גירושים מדברים כאלה. לכן, צריך לדעת, היא פטורה. אבל, תשמעו טוב, אם זה לא גורם שום הפרעה לבעל, ואין לו כל התאגדות, כמו שבעלה בא בערב, אומרת, יוכל ללכת, העיקר תספיקי פה, לעשות אוכל לילדים שהם חוזרים מהגן, תחיל להורים שלך, מצדי תקחי גם את כל הילדים, ותעזרו שם כמה שאת רוצה. אז כאישה, קודם כל, האישה הולכת לבקר, והבעל שלה כזה מצוין וטוב ומתוק. אז כאשר האישה הולכת לבקר מדי פעם בבית הוריה בזמנה הפנוי, היא צריכה להבין שהיא חייבת לעשות כל צורכי הוריה, ככל דיני כיבוד הורים. עכשיו, אם הבעל מסכים שאשתו תשרת את הוריה אף על שכתוצאה מכך יגרם להם, כן, עיכוב בענייני הבית, חייבת האישה לכבדם ולעשות את כל צורכיהם. ותדעו לכם, זה מצווה גדולה. צריך להודות לקדוש ברוך הוא שיש הורים. כי אישה שעושה, הולכת לעשות, ללחוץ את הבית של אמא שלה. אתם יודעים איזה מצווה? כל תנועה, רבותיי, שעושה ביד עם מולידה מלאך, כל תנועה כזאת. זה צריך זכות. אמן ואבא שלי או אמא שלי היו נותנים לי לעשות להם משהו. הם לא נותנים. אמן והיו נותנים. אין לי זכות. יש כאלה, יש להם זכות לעזור להורים שלהם. זה מצווה ענקית, תדעו לכם. זה מצווה ממש ענקית. אין ספק. כן, ודאי. אתה צריך להגיד כל יום, תודה. אמא, מה את רוצה? מה את רוצה להביא לך משהו? מה, זה מצווה, אתם לא מבינים איזה מצווה זאת. מצווה דאורייתא שאין כדוגמתה. טוב, אז אנחנו נמשיך. כמובן ש... טוב שהבנות או הבנים יעשו כל יום טלפון להורים, שואל מה שלומם, מה שלומם, איך אתם מרגישים, צריכים משהו, ודאי. עכשיו, אמרנו שאישה נשואה, כן, חייבת בכיבוד הורים, רק שתדעו לכם. היא לא חייבת ללכת אם בעלה לא מסכים, אבל כשהוא כבר הולכת, חייבת לעמוד בפני הוריה. אסור לה לשבת במקומם הקבוע, אסור לה לסתור ולהכריע את דבריהם, כן? כל הדברים, צריך להיזהר מזה. יש מאוד לאישה להיזהר בדיבורה עם האימא שלה. אחר, יש כאלה, למה? לפעמים האימא מתפטפטת ומפטפטת עם ביתה הרבה. ובלי משים, הבת סותרת את דבריה, או מדברת איתה שלא כהלכה בצעקות, או... תדעו לכם, זה אסור. לדבר יפה, בנימה יפה, בורה, כמו מלכה. לבוא, אמא, המלכה שלי, מה שלומך, האהובה המתוקה שלי. כמובן שאישה שהתגרשה, או התאלמנה, חייבת שוב לכבד את הוריה כדין, כן? ואז זה הדרך. טוב, רבותיי, חזק וברוך.